שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו, וישנו מבחן פשוט וקל בכל הנוגע לשלום בית. המבחן נקרא חינוך הילדים. בית שאין בו שלום בית, גם אם על פני השטח זה נראה כזה, הרי שלעולם לא יהיה בו חינוך נכון וטוב לילדים. ילד יוצא פרחח בבית שבו ההורים שלו לא באמת אוהבים ומעניקים חום ויחס נאות זה לזו וזו לזה. זה הטבע שהשם ברא בו את העולם, ולכן בפרשת כי תצא, לאחר האישה השנואה מגיע פרק בן סורר ומורה. הפרשה של בן סורר ומורה מגלה לנו שמי שהגיע לפני, שגרם לו אותו בן להיות סורר ומורה, סופו לשנותה וסופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה, הוא אותה שנאה של הבעל כלפי אשתו. כלומר, אם הגענו למשפחה שחינוך הילדים שבה רעוע, שחינוך הילדים שבה נמצא בשפל, אנחנו אמורים קודם כל לבדוק את שלום הבית. כי ככל ששלום הבית נכון וטוב, הרי שחינוך הילדים היה אמור להיות נכון וטוב בהרבה. זה אומר שייתכן שיהיו תקלות כלשהן למרות שיש שלום בית. יכול להיות שיהיה חור אחר בכלי הכיבוד של השפע של בני הזוג. אבל החור הראשון והגדול ביותר הוא חוסר שלום בית. כי לא ייתכן לעולם לגדל ילד בבית ללא שלום בית ולצפות שהוא יהיה הגון ומחונך. לא ייתכן לעולם להניח אדם על גבי במה רעועה ולצפות שהוא יצמח ישר. כל מי שיסוד החיים שלו מעורער, הרי שכל חייו מעורערים. זה אומר שני דברים לגבי כל אחד ואחד מאיתנו. זה אומר שגם בקשיים האמיתיים של החיים, וגם כאשר נראה שלא ניתן לבצר ולא ניתן לסבול את בן הזוג או את בת הזוג, אנחנו אמורים לומר לעצמנו, למען חינוך הילדים כדאי להבליג וכדאי למצוא פתרון באופן דחוף ונואש. כי אם לא, אנחנו פשוט מסיטים את בננו מדרך המלך ומעבירים אותו לשוליים הרוחניים והגשמיים. וזה אומר גם דבר נוסף. אומנם אין לאף אדם רישיון להביא ילדים לעולם. אף אדם לא באמת נשאל לפני זה האם הגיע הזמן שלך ואתה ראוי להיות אבא או אמא. אבל להתחתן כן זקוקים לרישיון. לפני החתונה כל אחד מקבל על עצמו את ההחלטה אם הוא עושה זאת או לא. שם צריכים ללמוד איך להתנהג. ומי שיתנהג שם בצורה נכונה וטובה, הרי שאוטומטית, ברוב ככל המקרים, הוא יזכה לילדים בריאים ושלמים נפשית, רוחנית וגשמית. רק כאשר תהיה תאונה חלילה וחס חיצונית, הוא יוכל לספוג איזשהו עוול בחינוך הילדים. אבל מי שיתנהג בצורה הפוכה ויתחתן בצורה לא ראויה, הרי שבוודאות הוא מארגן לעצמו את הבן סורר ומורר הבא, לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל. ברוכים תהיו.